מספר מחשבות הקשורות בסודות המוזיקליים של המוזיקה הדתית היהודית, ואם כבר, אנחנו גם ניגע בצורה זו או אחרת בגלגולו של ניגון, קשור קצת להרצאה שלך עירית בנושא האחרון, גלגולו של פיוט. הבה נתחיל בסוד מעניין. לפני פחות מחודש קראנו את מגילת אסתר בחג הפורים. כידוע לנו, המפנה הדרמטי בסיפור המגילה קורה באותו לילה, בה נדדה שנת המלך, והוא מבקש להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, והיו נקראים לפני המלך. שם מוצאים כתוב שמרדכי היהודי הציל את המלך אחשוורוש מהתנגשות של בקתן ותרש, והמלך שואל את נעריו, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו, לא נעשה עם עוד דבר. והנה מגיע המן הרשע לבוא אל המלך אחשוורוש, לבקש ממנו את ברכתו לתלות את מרדכי היהודי על העת אשר הכין לו. המלך זורק רעיון, הגד לי המן הרשע, מה לעשות לדעתך לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? והמן חושב בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממנו? יביאו לבוש מלכות, וסוס אשר לבש עליו המלך, נתון הלבוש והלבוש על יד איש משרי המלך, הלבישו את האיש, הרכבו ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש. והמלך מפתיר את השיחה, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשיכן למרדכי היהודי היושב בשער המלך. בעלי הקריאה מבינינו, היו חושבים שאת הפסוק הזה צריך לקרוא, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת בעשיכם, כדי לבטא את הזריזות שבה מבקש המלך לעשות להמן. אבל מי שרואה את המגילה, רואה שהטעמים שונים לגמרי. מהר כך. למה? ובכן, שימו לב כמה צלילים יש במילה מהר. מהר, שש צלילים, כל צליל מסמל משהו, יביאו לבוש מלכות, וסוס אשר רחב עליו המלך, נתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, הלבישו את האיש, הרכבו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה ייעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. שש הצלילים האלה מבטאות כל אחת מהן מטלה אחרת של המן. אבל בכך לא סגי. המילה השנייה, כך, כמה צלילים? חמש, כך. למה? אותם דברים, אבל מטלה אחת כבר נתגלתה. אתה הוא האיש משרי המלך הפרטמים, שתיקח את מרדכי, תלביש אותו, תרכיב אותו ברחוב העיר. ברור מאוד. ולסיום, במקום להגיד, אל תפל דבר, לא, אל תפל דבר, אצבע מאיימת. יש בפסוק הזה, בפרשנות של הטעמים האלה, סוג של סוד שמסתתר שיש לו פרשנות. זה אחד הסודות המתגלים לנו בעצם תפילתנו ובעצם ההבנה של טעמי המקרא. הבנו את הרעיון הזה שבעצם טעמי המקרא הם לא סתם המנגינה, הם פרשנות, וזאת היא לעיתים קרובות פרשנות נסתרת אשר יש בכוחה להרים ולהאיר את עינינו בסודות הכמוסים בניגון עצמו של הטעמים. אני מבקש לעבור לנקודה אחרת, עוד סוד. הפעם אני אבקש ברשותכם לשיר לכם קטע חזנות. סליחה, אני לא חזן גדול, אבל ומה יש. את הפרק הזה כתבתי לפני שנים, והוא בעצם על סדר העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים. הכוונה היא לוידוי של כהן גדול ביום הכיפורים. בואו נקשיב, ואחר מכן אבקש לחלוק איתכם כמה מחשבות בנושא הזה. וכך היום
לפסוק האחרון, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. זהו פסוק מספר ויקרא פרשת אחרי מות, אותו אנחנו קוראים ביום כיפור. עכשיו בואו נתייחס לפסוק הזה ולאיזה סודות שכמוסים בו. בואו נקרא אותו כפי שקוראים אותו בתורה ביום הכיפורים. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. מה היינו מבינים אם הייתי מתאים את הפסוק, עם ת' ועין מלשון טעמים, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. שימו לב איזה סוד יש כאן. אם הייתי קורא את זה כמו שקראתי את זה בפעם השנייה, מכל חטאותיכם לפני השם, מה שעבירות שבין אדם למקום, תטהרו. בין אדם לחברו לא צריך, חס וחלילה, בדיוק הפוך. לכן מכל חטאותיכם, שתי תנועות, חטאותיכם, בין אדם למקום ובין אדם לחברו, לפני השם תטהרו. דאקה, שבבידוי כהן גדול, המילה תטהרו לא מופיעה. שמתם לב, לפני אדם, המילה תטהרו לא מופיעה. וכל כך למה? שוב, הלכם סוד צפון בתוך טעמי המקרא. הטעם בסוף, לפני השם, הוא טיפחה. טיפחה הוא כעין עיגול חצי קשת, מנוגד לכיוון הקריאה. זאת אומרת, הוא מפסיק. למה? כי המילה תטהרו לא שייכת לכהן גדול. למה? כי כהן גדול כבר מוציאים אותו מביתו שבוע ימים קודם יום הכיפורים, למקום שנקרא לשכת פלהדרין, כך למדנו במסכת יומא, ושם הוא נשאר. המילה תטהרו לא שייכת אליו. לכן לפני השם נקודה. זהו עוד סוד שקשור בטעמי המקרא. אגב כך, ראוי להזכיר שאחד מגדולי פרשני המקרא, הידוע בכינויו הספורנו, ידע לדלות את הסודות הכמוסים בטעמי המקרא ולפרש את התורה על פיהם. וזאת אחת הדוגמאות לכך. ידידים יקרים, אני מבקש עכשיו לעבור למשהו קצת יותר תפילתי. תפילת הסליחות הראשונות, כידוע אצל קהילות אשכנז, נאמרת במוצאי שבת, קודם ראש השנה, לפעמים שתי שבתות. תפילת הסליחות נפתחת בפרק תהילים קמ"ה, תהילה לדוד ארוממך אלוקי המלך, עם עוד שני פסוקים נלווים קודם, אשרי יושבי ביתך. וכל כך, למה? מלמדים אותנו חכמינו זיכרונם לברכה, כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה. אבל שימו נא לב לאיזשהו סוד שמוליך אותנו ממקום למקום. החזן היורד לפני התיבה בליל הסליחות הראשונות, מתחיל כך. המוטיב הזה מזכיר לכם משהו?
ביום הכיפורים, כשאנו מתעטפים בתליתות ומתכנסים ברוב הדר בבתי הכנסת, פותחים את התפילה בכל נדרי. איי, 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 ידעני, רם, די, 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 די. נכון? כולם מכירים את המקום הזה. למה? מה הקשר לכאורה בין תפילת כל נדרי לבין האשרי הזה? סוד גדול תמון כאן לדעתי. הרמב״ם, רבינו משה בן מימון, בספרו היד החזקה, בחלק העוסק בתשובה, מאיר את עינינו ומתווה שלושת תנאים, אשר רק באמצעותם יכול החוטא לחזור בתשובה. א', חרטה על העבר, שנית, קבלה לעתיד, ושלישית, כלשונו של הרמב״ם, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. שימו לב ללשונו של הרמב״ם, לא ישוב, יעיד עליו יודע תעלומות. איזה תעלומה יש כאן? ובכן, כשאדם חוטא, הוא בעצם חוטא בכפליים. הוא חוטא בעצם מהות החטא, וחוטא באבון הפרת שבועה נדרים, שבהם מתחייב לא לשוב לזה החטא. זאת אומרת, כפליים. הווה אומר, יותר מ-50% מהחטאים שלנו קשורים בדרך זו או אחרת בשבועות ובנדרים. כי מעבר לכל החטאים, אני גם נדרתי, אני גם הבטחתי ולא קיימתי, וכן קיימתי, נדרתי ולא קיימתי, ועוד כהנה וכהנה. אשר על כן, דבר ראשון שאנחנו מזכירים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו רוצים להריד מעלינו את העומס הגדול של שבועות ונדרים. לכן, עוד יהללו חסל. אבל בכך לא סגי. בראש השנה ויום הכיפורים, בעל השחרית מתחיל את תפקידו במילים המלך היושב על כיסא רם וניסה. וכיצד הוא עושה זאת? שימו לב. איך התחלתי? מה זה? כל נדרי. למה? עוד סוד כמוס שמתחבא מאחורי המוטיב הקטן הזה. יש גמרא במסכת נדרים בתלמוד הבבלי, שם מדברים על הפרת נדרים. כל אחד חושב, וזה גרם להרבה אנטישמיות, שיהודי נודר נדר, עושה כל נדרי, גמרנו, הלך הנדר, לא צריך לקיים את הנדר. ממש לא ככי. ממש לא ככי. זאת אחת הסיבות שבתקופת הגאונים היו כאלה שהתנגדו לפיוט כל נדרי, בגלל הסיבה הזאת. אבל ברור שלא כך הם פני הדברים. עכשיו, אחד הדברים של התרת נדרים, שואלים את הנודר, לו היית יודע על התרת נדרים, היית נודר את הדבר הזה? אם הוא אומר שכן, אין פתח להתיר את נדרו. אם הוא אומר שכחתי, אם הייתי יודע, לא הייתי עושה, וכן הייתי עושה. עומד יהודי בראש השנה ויום הכיפורים, ונודר נדר לקדוש ברוך הוא, אני מתחייב ונודר להכתיר אותך כמלכו של עולם, בראש השנה ויום הכיפורים. מלכו של עולם, וכדי להראות לך שחשבתי על התרת נדרים, אני משתמש בניגון של התרת נדרים, כדי להוכיח את כוונתי הנצחית, לא להשתמש באפשרות של התרת נדרים להסיר את נדרי, להכתיר אותך כמלכו של עולם. זה אחד מנקודות היסוד של הבנת נוסח התפילה בימים הנוראים. עד כאן יש שאלות, יש מהערות, אולי אני יכול
אני אמשיך הלאה. אוקיי. אז עד כאן שלושת הדברים האלה, ואני רוצה לחזור לטעמי המקרא. אנחנו חייבים להבין את תפקיד הטעמים מעבר למנגינה גופה. מעבר לפרשנות גופה, יש לכך גם משמעות דקדוקית רבת היקף. הנה אביא לכם פסוק מפרשת חוקת אשר בספר במדבר. לכאורה אני קורא אותו נכון, אבל מיד אסביר למה אני לא קורא אותו נכון. ספר במדבר, פרשת חוקת, המדברת בתחילה בנושא פרה אדומה. והפסוק מושר כך לכאורה, הוא יתחתה בו ביום השלישי, וביום השביעי יתהר, ואם לא יתחתה ביום השלישי, וביום השביעי לא יתהר. לכאורה טעמים נכונים, אבל לא זאת פרשנות הפסוק, ולכן לא קראתי נכון. כי לפי הפירוש הזה, הוא יתחתה בו ביום השלישי וביום השביעי. זאת אומרת, אני צריך להתחתה פעמיים, ביום השלישי וביום השביעי ועד לטהור. לא נכון. לכן צריך לקרוא את זה ככה, שינוי קטן, אבל סוד כמוס. הוא יתחתה בו ביום השלישי וביום השביעי יתהר. רק מי שהתחתה ביום השלישי יכול להתהר ביום השביעי. זה הפירוש החשוב. סוד כל כך קטן, אבל כל כך משמעותי בהבנת הפסוק, דרך המוזיקה. אני מבקש לעבור לנושא קצת אחר, שקשור עירית בך. אמרת שההרצאה האחרונה עוסקת בגלגולו של פיוט. אני אדבר על גלגולו של ניגון. ובתחילה סיפור קטן. באחד האמשים חזרתי מחזרה, הייתי בפראג, שם אני מרבה לנצח, דווקא בין ראש השנה ויום כיפור, עשיתי חזרה על הסימפוניה השנייה של מאלר, שאותה אני מאוד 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 אוהב ומאוד מכבד, לנצח עליה זה תענוג בלתי רגיל. ונחה עליי הרוח, ורצה הקדוש ברוך הוא שאני אלחין דווקא מאוס צור פיוט לחנוכה. למה דווקא בין ראש השנה ויום כיפור? נשגב מבינתי, אבל זה מה שהיה. לאחר שהלחנתי את המנגינה הזאת, אמרתי לעצמי, אלי, שוטה שבעולם. למה אני שוטה שבעולם? לכאורה, המנגינה המוכרת לנו, מה עושו ישו ארתי, מנגינה נוצרית מובהקת, שקשורה בעבודה זרה, תבלין בתקינים. ואני שאלתי את עצמי, במה זכתה זו המנגינה לעדנה כזאת שהפכה להיות בהררי קודש של הניגון היהודי? בזמנו נשאל הגאון הרב עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה בספרו בין ששת הכרכים שאלות ותשובות יביע עומר. שם נשאל מהו לקחת ניגוני אגבים ולהביא אותם לבית הכנסת. פוסק הרב שלכל ניגון יש קדושה, ועלינו לגאול כל ניגון מטומאתו ולטהרו, והדרך לטהרו להביא אותו לבית הכנסת. עכשיו שימו לב איזה סודות כמוסים יש בחלק מהמנגינה הזאת. ישנם בלוח השנה שלוש אירועים המזכירים אור. אחת זה ראש השנה, שבו מכתירים את הקדוש ברוך הוא כמלכו של עולם, ואיך אומר המדרש? מי אורו של עולם? הקדוש ברוך הוא. חג השני, חג ההורים, כולם מכירים, חג החנוכה. חג השלישי, חג הפסח הממשמש ובא, איך כתוב שם? כשמצרים קיבלו את מכת חושך, ולכל בני ישראל, היה אור במושבותם. יש ניגון אחד לכל אחד מהחגים האלה, שאותו אני רוצה
מבקש עכשיו לשיר לפניכם, אבל אחר כך אנחנו נערוך שילוב בין כל אלו הניגונים בבחינת גלגולו של ניגון. הניגון הראשון בראש השנה, השנה. את מעוז צור כולם מכירים, נכון? מעוז צור ישו, לא צריך לשיר. יש עוד ניגון אחד שקשור לחג המצות, ניגון מאוד מאוד חשוב שממשום מה הוזנח בגלל חדירתן של מנגנות אחרות שאינני בטוח שכל כך מאפיינות את החג הזה, ואני מתכוון לאדיר ניגונים. אתם חושבים שהדמיון, גם אם הוא נסתר, מקרי? לא ולא. ועכשיו נורא לכם דרך מסוימת גלגולו של ניגון. שימו לב. אחת. אפשר לקחת כל חלק וחלק מהניגון עם חלק מהניגון השני ולשלבם יחד בבחינת כפתור ופרח, כפתור ופרח. יש בזה רעיון עמוק מאוד, מפני שהסולם המז'ורי משמש מלכות, משמש אור. המלחין דומניקו סקרלטי כך הגדיר את המז'ור והמינור. המז'ור הוא אור והמינור הוא חושך. וכדי להביא סימוכין לדבריו של אותו מלחין איטלקי, הרשו לי במחילה להתייחס למלחין איטלקי אחר, ג'וזפה ורדי, הידוע כאחד ממלחיני האופרות הגדולים ביותר, אך לא פחות מכך, ברקוויאם המפורסם שלו. ברקוויאם המפורסם שלו, שהוא קודר, הכל בצורה מאוד מינורי שחורה, אבל כשהוא מגיע למילים אור תמיד, את לוקס פרפטואה, כמו שאומרים בלטינית, הוא עובר למז'ור, שימו לב. את לוקס פתאום מופיע אור. דבר כל כך קטן, אבל זה ההגדרה של האסכולה האיטלקית במוזיקה. למה זה כל כך חשוב אלינו? כי כל מה שקשור במלכות בנוסח התפילה היהודי הוא במז'ור. וכאן צריך להבדיל בין שני סוגי מז'ור בתפילה היהודית. הווה נטה אוזנינו כאפרכסת. לא אכנס לפרטים מוזיקליים יותר מדי מקצועיים, אבל שימו לב כאפרכסת. יש את הסולם הזה, ויש את הסולם הזה. הצליל השביעי המונמך. לכאורה, שינוי של מה בכך. אך כמה שזה לא נכון. מאחורי הצליל הזה, מסתתרים סודות כמוסים ואפיונים שונים של כל התפילה החזנית. אני מבקש
עכשיו לשיר לכם משהו מסולה מז'ורי, לא את כולו, לא את כל הקטע, שקשור בתפילת המלכויות מתוך תפילת המוספים של ראש השנה. כידוע, תפילת המוסף מורכבת מעבר לתפילות הרגילות של ברכת אבות, גבורות וכדומה, שלושה חלקים מיוחדים שלא מופיעים בכל השנה, מלכויות, זיכרונות ושופרות. שימו לב למלכויות בתחילה, ואחר כך נעבור לשופרות, ונראה את ההבדלים הדקיקים ואילו סודות מתחבאים שם. על כן נקווה לך שבלוקנו לראות בהירה בתפארת עוזיך, להעביר גילונים מן הארץ ואלילים יקרות יקרים ונתקן עולם למקום שמי, בכל מרב עשר יקראו משפחה להפנות אליך כל רישי הר. und so weiter כמו שאומרים. מה מיוחד בעצם באמירה שכזאת? לא רק המלכות. הגמרא במסכת ראש השנה
כשמתווה לנו את סדר התפילה, אומרת שצריך לומר שלוש פסוקים מהנביאים, סליחה, מהתורה, מהכתובים ומהנביאים. שלוש מכל אחד. וכדי שלא להעליב את הנביאים שבאו אחרי הכתובים, מוסיפים עוד פסוק אחד מהתורה בסוף. אילו פסוקים מביאים? לא פורענות ולא בעלי קונוטציות שליליות. אלא מה? במלכויות, בגלל האופי המלכותי, הפסוק מבוטא באותה מנגינה של התפילה גופה. כידוע יש חלק תפילתי ואף פסוק. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, כי להשם המלוכה הוא מושל בגויים. אותה מנגינה אנחנו מוציאים קודם. והפסוק לא הביט אבן ביעקב. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. אומר רשי הקדוש, אותו דבר על מה טוב הוא עליך יעקב, שלא היו פתחיהם מופנים כנגד זה. קיבלו עליהם קדושה, ולכן יכלו לקבל אליהם את עול מלכותו יתברך. זה הסוד של הנוסח הזה. שופרות יש לה אופי אחר. שופרות מדבר איתנו בהתחלה על מעמד הר סיני, אתה נגלית בענן כבודך. שם יש סודות אחרים. בואו נשאיר קצת מהפיוט של שופרות בראש השנה. אתה נגלית בענן כבודך על הר קודשך ויתר ויתר. האופי פה שונה לחלוטין. אופי הרבה יותר מזרח אירופאי, הרבה יותר אמירתי, עם הדבר הזה, עם הסולם הזה. השביעי. כל כך הרבה דברים שקועים בסולם הזה. הוא משנה את כל אופיו של האמירה, את כל אופיו של הביטוי המוזיקלי לקטע הזה. אי אפשר לשיר את הקטע הזה כמו ששרים על כן, מלכות, דיגניטי, מאסטוזו, כמו שאומרים באיטלקית. כאן, עליי להאיר את תשומת ליבנו לעוד נקודה אחת שקשורה בנוסח התפילה ויש בה סוד מעניין. כידוע לנו, הקריאה בתורה בראש השנה ביום הכיפורים שונה מבשאר ימות השנה. והשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר. פלא פלאים יש בפסוק הזה. בדרך כלל אנחנו רגילים שיש שאלה ויש תשובה. נכון? הנה למשל סונטה של מוצרט. והשאלה? זאת התשובה. פה יש משהו מיוחד.
במקום שסוף הפסוק יהיה על הצליל הראשוני של הסולם, טרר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 
סוף הפסוק דווקא פה. צליל אחד מתחתיו. מה המיוחד בטעמים האלה? הטעמים האלה בנויים על מקם בכי. בנויים על מקם בכי, שבעצם נוסד בעיראק לפני אלפי שנים. וכל כך למה? על פי מה שהורו לנו חז"ל, כל הבוכה וקוראו כל הבוכה בקוראו את הפסוק הראשון ביום הכיפורים, ביום אבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו, מובטח לו שלא ימותו בניו בימיו. לכן זה נקרא מקם בכי. זה הסוד הגדול. ומהו הבכי? זה לא שזה מסתיים על הצליל הזה, לא. הבכי מוריד אותנו עוד יותר. זה הסוד של הבכי. אבל כאן יש עוד סוד. אתם יודעים איך מתחיל תפילת נעילה? יתגדל ויתקדש שמי רבה. אין לכם הקשר בין הקריאה בתורה לתפילת נעילה. גם כן, בכי, התרגשות, סיום היום הגדול, הוועידה השנתית עם הקדוש ברוך הוא, מתחילה בסליחות ומסתיימת ביום הכיפורים. אני למעשה סיימתי את מסעתי כאן בדרך הזאת. האם יש שאלות, הערות או איזה בקשות מיוחדות? לי יש איזו שאלה, אם אפשר, אלי, שלום. רצוי, רצוי מאוד אפילו, אם אני אדע רק לענות עליה. ערב טוב, ערב טוב, יובל. אז ככה, לגבי ניגון ומנגינה, האם בהגדרה ניגון זה מנגינה או רצף צלילים שעובר בעל פה, במסורת בעל פה, ומנגינה זה משהו כתוב? כי כשאתה אומר על משהו כמו מעוז צור ניגון, או זה... לא נשמע לי כאילו חלק מהמסורת היהודית, או איך אתה ממקם את זה? אתה שואל שאלה יוצאת דופן, בטיבה, ואני מודה לך שאלת את השאלה הזאת. ראה, אנחנו חיים במסורת שבעל פה, כמו תורה שבעל פה. המשנה והגמרא תורה שבעל פה, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים. גם נוסח התפילה. הנוסח התפילה הוא דבר מאוד מדויק. אלא מה קרה בהיסטוריה שלנו? חזן בראשית דרכו היה שמש במקדש. הגמרא מתארת את החזנים כאלה החיים על עבודת המקדש. במשך הזמן נתווספו לחזן דרישות אומנותיות שלא כולם יכלו לעמוד בהן. ממש לא. וכך נוצרו שיבושים בגלל חזנים שאו לא ידעו עברית, או לא ידעו מוזיקה, או לא ידעו לא זה ולא זה. ואז נוצר בדיוק הנקודה, הסוד הזה, שמביאה אותי לשאלה שלך. המסורת של הניגון, הניגון הוא כמובן דבר מוגדר מבחינת קצב, מבחינת משקל. ניגון, כמו שרואים בכל מקום. בתפילה יש גם מה שנקרא רציטטיב, אמירה. אבל מה ההבדל לכאורה, בין הרציטטיב באופרות של, סליחה, וגנר, ורדי, פוצ'יני ומוצר, לחזנות. כידוע לנו, ישנן שתי אסכולות חזניות. אחת מערב אירופאית, מאוד קלאסי, שמאבותיה נמנים זולצר, שגם נשמע הרצאה עליו, אני מתאר לעצמי, אירי תזכר את זה מקודם, ולוונדובסקי. שם כל הבריטון הראה את כוחו, שם התביישו לבקש, שם הדגישו את התפילות שמהללות כמו אין כמוך, כמו לך דודי, כמו מי כמוך, בניגוד למזרח אירופה. מזרח אירופה היהודי, הבוכה, הגלותי, המתנה על צרותיו, ויתרה מזאת,
במזרח אירופה, וזה גם סוד שקשור לתפילה שלנו, יש השפעה מזרחית מובהקת. למשל, השטייגר הזה, או המודוס הזה, שיבנה בית המידה, דיברנה מיין. ההשפעה הערבית של הסלסולים החופשיים, נובעת ממוזיקה ערבית. בכל כך למה? ההורים הראשונים, או יותר נכון, החזנים הראשונים באסכולה המזרח אירופאית, היו בנים להורים שהיגרו לשם מארצות בעלות אוריינטציה תרבותית כמו ספרד וטורקיה. וזה מוביל אותי לחלק השני של התשובה לשאלה שלך. החופש באמירה מצד אחד במזרח אירופה, גם במערב אירופה יש לפעמים, אבל מול ההקפדה המוזיקלית, שובר, מוצר, בטהובן, במערב אירופה. זה ההבדל בין הניגון לאמירה. אני מקווה שהצלחתי להאיר את עיניך במשהו, אם לא, אל תהסס לחזור. אז אתה אומר שהמסורת היא מסורת בעל פה? כן, יש דברים כתובים, אבל לא הרבה שנים. אתה יודע שהמוזיקה היהודית הראשונה, בכתובים, נכתבה במאה השביעית על ידי עובדיה הגר. לא ידוע לנו מה קרה בבית המקדש. לא ידוע לנו. טעמי המקרא הם דברים מאוחרים. היה פעם טעמי המקרא ירושלמי וטעמי המקרא טבריאנים. הטעמים הירושלמים עבדו לנו. אנחנו קוראים היום בטעמי מקרא טבריאנים. בתקופתו של רשי, כך הוא מביא בגמרא במסכת שבת, עוד היו מראים בידיים איך לקרוא בתורה. איך הוא אומר? כך ראיתי אנשים הבאים מארץ ישראל. אוקיי, תודה. אין בעד מה, יקירי. אפשר שאלת המשך לדברים? בבקשה, אני רק אדע, מקווה שידע לענות. אני מקווה שאני אדע לשאול, זה לא... על כל פנים, אני מכיר את העולם, אני יהודי חילוני, והמפגש הזה עם החזנות זה בזכותו של דני שטיינר שהציע לי לבוא הנה. ואני לא מצטער, מאוד לא. מה שאני הייתי רוצה לשאול, אני ביליתי תקופה ארוכה באזורים של מרכז אסיה, שהם עולם אחר, ומה שאני מבקש לשאול, האם במציאות הזו שלנו פה בארץ ישראל, שבסופו של דבר, גם יהדות מזרח אירופה, גם יהדות מערב אירופה, וגם היהודים הבוכרים והטטים הרעים של הקפקז, כולנו נמצאים על טריטוריה יחסית מצומצמת. האם יש פה איזושהי התחלה של תהליך שבו יש השפעה הדדית, או שהדברים האלה, וגיבוש של משהו חדש, או שאין ההפרדה הזו של, שהגולה יצרה בינינו, בסופו דבר גם נשמרת ונמשכת פה בארץ ישראל, בתחום הזה שאתה מציג לנו אותו, בכל מה שנוגע לניגונים וכל השאר, זו שאלתי. אופן, שאלה טובה מאוד. ובכן ידידי, קודם כל ידבר על מזרח אירופה ומערב אירופה. הגירתם של מאות אלפי יהודים ממזרח למערב אירופה, השפיע רבות על מבנה התפילה במערב אירופה, בעיקר בארצות הברית של אמריקה, אך לא רק. יחד עם זאת, ישנן קהילות שידעו לסגור נמרצות, את נוסח התפילה שלהם, כמו בקהילות אלזס ובחלק מקהילות בגרמניה. עכשיו, כפי שאמרתי לך, החזנות המזרח אירופאית הייתה ידועה בכך שהושפעה מהמוזיקה המזרחית האותנטית, האוריינטלית, בגלל הסיבה שאמרתי מקודם. עכשיו, אני רוצה לספר לך משהו. אני ביום רביעי מנצח על קונצרט מיוחד עם תזמורת ירושלים, שבו אני משלב בכמה יצירות, מזרח ומערב. יתרה מזו, לפני שנים הגיע אליי תלמיד, שהוא חזן צבאי, ואני כתבתי לו פרק חזנות של שילוב מזרחי ומערבי. מזרחי ומערבי. כמה שההבדל גדול, לדעתי, אפשר ליצור איזשהו קשר. דעקה, אנחנו חייבים לשמור על מורשת אבות. חייבים לשמור על מורשת אבות. לדעתי, יהיה הרבה יותר קל, לקהילות אשכנז, לאמץ לפחות חלק מתרבות הנפלאה של המוזיקה המזרחית, מאשר לקהילות המזרח, לאמץ חלק מהתרבות המערבית.
למרות שיש אנשים במוזיקה, אנשים מקהילות מזרח שאוהבים מוזיקה קלאסית וכדומה, ואני לא אסתיר, יש הרבה יצירות קלאסיות שיש בהם מוטיבים מזרחים מובהקים, כמו למשל באופרה חטיפה מן הארמון של מוצר, בשמשון ודלילה של קמיל סנסנס, ועוד הרבה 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 יצירות וכדומה. אבל אין מה לעשות, הם קיבלו איזשהו לבוש שאפיין אותם, שמשך אותם לאסכולה המערבית. אני דרך אגב מאוד אוהב מוזיקה מזרחית, אני משוגע על אום קולטום, מאוד אוהב אותה, ואני בכלל אוהב מאוד את התפילה הספרדית, מאוד, ממש אוהב אותה. כשאתה אומר תפילה מזרחית, אתה מתכוון בעיקר לספרד, בעוד שהיו הקהילות של, אני אומר, מרכז אסיה זה סמרקנד ובוחרה ואוזבקיסטן, ומתווספים להם גם קהילות הקווקזיות של צפון הקווקז, היהודים הרריים וכך הלאה, כן. צודק, הבעיה היא עם הקהילות האלה שהן פחות ידועות, והמוזיקה שלהן פחות תפסה מקום במוזיקה הארצי-ישראלית. המוזיקה של יהדות מרוקו, יהדות תימן אפילו, למרות שהמוזיקה התימנית הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר קשה להסתגל לה, אבל המוזיקה של מרוקו, המוזיקה של מצרים, ועוד כהנה כהנה קהילות שקבעו את שורשיהן בארץ, שורשים עמוקים, בהחלט עלו על גדותיהן והציפו אותן. אני יכול לספר לך שלא פעם, אני מתבקש לקרוא בתורה בטעמים מזרחיים, והדבר גורם לי עונג רב לא פחות מאשר אני קורא בתורה בצורה אשכנזית. טוב, והבאת לנו עונג הערב במה שהבאת לנו. אני מודה לך, יקירי. רציתי, ראשית, אני מודה לך על ההערה הזאת, עכשיו אני מבין גם יותר את, את מה שכתבה חביבה פדיה, ההיסטוריה הבוכה של הבכי, היא התכוונה יותר, זאת אומרת, היא לקחה מוטיבים מכל העדות, ודיברה על הבכי בתוך ההיסטוריה היהודית, על ההיסטוריה של הבכי. אז זה עיר את עיניי שיש קשרים בין מזרח ובין היהדות הספרדית ליהדות האשכנזית, גם במה שאתה הערת את עיניי. דבר שני, רציתי להוסיף, במגילת אסתר נאמר, וליהודים הייתה אורה ושמחה, ולא סתם זה נאמר, כי לפי מה שאני סבור, יש קשר בין פסח לבין פורים, ולכן האור שאתה הזכרת הוא גם חל לגבי פורים כהשפעה של ספר שמות של הפסח. אני יכול רק לומר לך שאני יכול בהזדמנות אחרת לשוחח איתך על הקשר בין מגילת אסתר לחגים. איך כתוב בגמרא? פורים כיפורים. למה פורים זה כמו כיפורים? מפני שמגביעים משלוח מנות. מה משמעותן של משלוח המנות? להדק את הקשרים בין אדם לחברו, לפייס את חברו. ואיך למדנו? עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. אבל יש לי עוד נקודה אחת קטנה להעיר. פורים ופסח. יש משפט אחד שמופיע פעמיים בשס, הקשור בפרסח ובפורים. משנכנס אדר, מרבין בשמחה. השמחה של פורים מסרכת דרכה עד לנקודת השיא של פסח. אבל מה ההבדל ביניהם? השמחה בפורים לא הייתה מושלמת. איך כתוב בשלהי המגילה? וישם המלך אחשוורוש, מס על הארץ ויהיה הים. גם היהודים שילמו מס. הם לא היו עצמאים לחלוטין. ממש לא. גם הם היו צריכים לשלם את המס, לא הייתה להם את העצמאות הרוחנית. ולכן, כשאנחנו מדברים על פורים, אנחנו גם משלבים, אם אתם יודעים, לפעמים טעמים של איכה בתוך המגילה. אבל גדול ליהודים, וצום ובכי יהיו מספד, סג ואפר יוצר על הרבים. מה קורה בפסח? אנחנו באים לפסח, מגיעים לים סוף, מאחרי עם ישראל עומדים המצרים, מלפנים, מימין ומשמאל,
צחיח, נחשים, עקרבים, מימין, מלפנים הים. מה נשאר? ויצעקו בני ישראל אל השם. זה השמחה האמיתית. ולכן זה מופיל גם מבחינה מוזיקלית עד לשיא של חג הפסח.